ברכה הראשונה שלפניה, בין ביום בין בלילה, פותח בה בברוך וחותם בברוך. ושאר ברכותיה, חותם בכל אחת מהן בברוך, ואין להן פתיחה. ברכות אלו, הם שאר כל הברכות הארוכות מפי כל ישראל, עזרה עובד לא תיקנו, ואין אדם רשאי לפחות מהן ולא להוסיף עליהן. מקום שהתקינו לחתום בברוך, אינו רשאי שלא לחתום. מקום שהתקינו שלא לחתום, אינו רשאי לחתום. מקום שהתקינו שלא לפתוח בברוך, אינו רשאי לפתוח. מקום שהתקינו לפתוח, אינו רשאי שלא לפתוח. כללו של דבר, כל המשנה ממטבע שטבעו חכמים בברכות, הרי זה טועה וחוזר ומברך כמטבע. אנחנו עסוקים בברכות קריאת שמע. ברכות קריאת שמע למדנו בבוקר, יש לנו שבע ברכות לקריאת שמע. שבע ביום היללתיך ומשפטי צדקיך. מה הם שבע ברכות האלו? בבוקר אנחנו מברכים שתיים לפניה שהם יוצר אור ואהבת עולם, ואחת לאחריה שהיא גאל ישראל, מתחילה ויציב. בערב מברכים שתיים לפניה זה אשר בדברו מערים ערבים ואהבת עולם, ולאחריה שתיים שהם אמונה, אמת ואמונה, חותמים בה גאל ישראל והשכיבנו. זה שתיים לאחריה, סך הכל שבע ביום. הנה תראו, חלק מהברכות האלו, ברכה ראשונה, חותמת, פותחת בברוך, ומסיימת בברוך. ברכת יוצר, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, יוצר ובורא חושך. חותם בסוף, ברוך אתה השם, יוצר המאורות. זה נקרא הברכה הזאת, שפתח בה בברוך, וסיים בה בברוך. אבל ברכת אהבת עולם, היא לא פותחת בברוך. אהבת עולם אהבתנו השם אלוקינו, רק חותמת בברוך. למה זה? כיוון שהיא סמוכה לחברתה, אז לא פותח בה בברוך. וכן ברכת ויציב, אמת ויציב, וגם כן נקראת סמוכה על הראשונות, לכן לא פותח בה בברוך, אבל חותם בה, ברוך אתה השם גאל ישראל. בערב גם כן, הברכה הראשונה פותחת בברוך. ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם אשר יצר המערב הערבים, חותם בה, ברוך אתה השם המערב הערבים. זה פותח, פותח וחותם. השנייה אהבת עולם רק חותמת, פותחת באהבת עולם, חותמת באהבת עמו ישראל. אם כן, היא סמוכה על חברתה. גם אמת ואמונה והשכיבנו סמוכים על אלה שלפניהן, ולכן אינן פותחות בברוך. אומר הרמב״ם, אדם שהיפך ושינה לא יצא את החובה. זה נקרא שהוא משנה ומטביע שטבעו חכמים ברכות. כל הברכות כולם שיש לנו היום, בין הברכות של התפילה, כמו ברכות קריאת שמע, בין ברכות המצוות, כמו הברכה על הציצית, על התפילין, על הספר התורה, על קריאת התורה גם כן, הכל, כל הברכות כולם, כן? ברכות הנהנים, ברכות השבח, ברכות ההודעה, כל הברכות כולם, העזרה, הסופר ובית דינו תיקנו. מהם נקראים אנשי כנסת הגדולה. היה לו 120 חכמים, שמהם היו הנביאים. עזרה הסופר עצמו, חגי, זכריה, מלאכי, היה איתם מרדכי היהודי, היה איתם חנניה מישאל ועזריה, ברוך בן אריה, נחמיה בן חכריה, היו גדולי העולם שם, נביאים, קדושים וחכמים עצומים, שהם על פי רוח הקודש שהייתה בהם, ניסחו לנו את הנוסח של התפילה, ניסחו לנו את הנוסח של הברכות. זה נקרא מטבע שטבעו חכמים בברכות. וכל המשנה אם מטבע שטבעו חכמים בברכות, לא יצא ידי חובתו. אז זה שכותב כאן הרמב״ם, על פי המשנה במסכת ברכות בדף י"א, שם המשנה אומרת, מקום שאמרו לקצר, אינו רשאי להאריך. להאריך אינו רשאי לקצר. לחתום אינו רשאי שלא לחתום. שלא לחתום אינו רשאי לחתום. מה זה להאריך? תפרש הרמב״ם. ברכה ארוכה, מה היא נקראת ברכה ארוכה? תפרש. מה זה ברכה ארוכה? נראה לנו בפשט, לשון הפשט, לשון, פשט הלשון ארוכה, שהיא ארוכה בנוסח שלה. לא, לא זה העיקר. אלא ארוכה פירושה שהיא פותחת בברוך וחותמת בברוך, היא נקראת ברכה ארוכה. ברכה קצרה, מה היא נקראת? שהיא או חותמת בברוך בלבד, היא לא פותחת בברוך, או שהיא פותחת בברוך ולא חותמת בברוך. כמו ברכת המצוות, שאתה מברך על המצוות, הברכות האלה נקראות קצרות, למה? פתחה בברוך. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קדושה ומצווה וצווה לו, אני אעשה תפילין. היא פתחה בברוך, היא לא חתמה בברוך. ברכה זו נקראת קצרה. אבל ברכת אהבת עולם, אפילו שיש בה אריכות קצת, בעניין בתורתך ודבק במצוותך ויחד לבנו לעבירת שמך, אומר שם הרבה עניינים בתפילה בברכה הזאת. היא נקראת קצרה, למה? מפני שהיא לא פתחה, היא רק חתמה. אם כן, היא נקראת קצרה. ברכת אשר בדברו מערים ערבים היא קצרה יחסית לברכת אהבת עולם, שאנחנו אומרים בבוקר, נכון? ברכת אהבת עולם, תשווה אותה לברכת המערים הערבים, היא יותר ארוכה.
בכל זאת, ברכת המארגים הערבים, היא נקראת ארוכה. למה? כי היא גם פותחת בברוך וגם חותמת בברוך. ברכה שפותחת בברוך וחותמת בברוך, היא נקראת ארוכה. ארוכה, ארוכה מלשון שתי ברכות יש בה, פותחת וחותמת, זה הפירוש ארוכה. ולכן, אי אפשר לקצר אותה, לא יכול להשמיט ממנה את החתימה שלה למשל. אם אחד דילג, התחיל לאשר בדברו מערב הערבים, מהר מאוד, במקום לחתום, ברוך אתה אשר מערב הערבים, התחיל השאר, אהבת עולם אהבתנו. רצאתי חובתו. הוא קיצר במקום שאמרו להאריך. צריך לחזור. חזור לברך את הברכה הזאת כהוגן. מה הוא נקרא? משנה ממטבע שתברו חכמים בברכות. וכל המשנה ממטבע שתברו חכמים בברכות, לא יצא ידי חובתו. זה בעניין קריאת שמע. בהלכות ברכות לקמן, בפרק א', כותב הרמב״ם, גם כן, דין דומה, שכל הברכות האלו, ברכות השבח, ברכות הנהנים, ברכות המצוות, כולם עזרה הסופר ובדינות יקנום, ואסור לשנות ממטבע שתברו חכמים, צריך לברך על פי הנוסח שקברו חכמים, אבל בדיעבד כותב שם הרמב״ם, אם אדם שינה ממטבע ברכה, ולא רק שינה ממטבע ברכה, אלא אפילו שינה את לשון הברכה, במקום לברך בלשון הקודש, ברך באנגלית, שזה רשע לעשות כן לכתחילה, אפילו לכתחילה, אבל בתנאי שדרך מדויק, התרגום צריך להיות מדויק. אבל אם הוא שינה את התרגום, או שינה את המטבע אפילו בעברית, למשל, במקום לברך המוציא לחם מן הארץ, ברך הבורא לחם מן הארץ. שינה מטבע, הנוסח המוציא, הוא אמר הבורא. יצא את החובה בדיעבד, כך כותב הרמב״ם. מקשה הרמ"ח רבנו משה כהן. לכאורה, יש כאן סתירה בין הלכות קריאת שמע להלכות ברכות. בהלכות קריאת שמע פוסק הרמב״ם, המשנה ממטבע לא יצא ידי חובתו, ואילו שמה פסק שהמשנה ממטבע כן יצא ידי חובתו. ושמה יש לרמב״ם ראייה. מה הראייה? יש גמרא בברכות, במסכת ברכות, בדף מ'. הגמרא אומרת, היה אדם אחד, איזה רועי אחד, בנימין ראייה, ברך על הלחם, בריך רחמנה מראה דהי פיתה. בארמית ברך. לא ברך בלשון הקודש, אלא ברך בארמית. ברוך השם, בריך רחמנה, מראה דהי פיתה. מה זה דהי פיתה? האדון, מראה. האדון של הפת הזאת, של הלחם הזאת. זה מה שהוא ברך. זה הנוסח המוציא לחם מן הארץ. הוא ברך בארמית, זה עניין בפני עצמו. אבל הוא לא רק שברך בלשון אחרת, גם שינה את הנוסח. נוסח אחר הוא אמר, הוא המציא, בקיצור, הוא לא ידע לברך, המציא ברכה, מה שנקרא. הסתדר העניין, זה מתאים ללחם, הוא ברך על הלחם, הוא לא ברך על הקלמנטינה, כן? אבל הוא שינה את המטבע. מה הדין שם? כתוב בגמרא, שיצא את זה חובה טובה. אמרו לו, חכמים יצא את זה חובה. אותו הדבר, היה שם אחד, היה צריך לברך הגומל, היה צריך לברך ברכת ההודעה. אז אמר, בריך, דהב לך רחמנה לן, ולא לשכבי. הקדוש ברוך הוא הציל אותך, הביא אותך אלינו, ולא שלח אותך למתים. כן? אמרו, זה יצא את החובתו, כבר אמר את ההודעה שצריך. יאהב לנו לחיה ולא יאהב לשכבה. טוב, מה? זה הנוסח? זה לא הנוסח, אבל זה דומה. הוא לא ידע לברך נכון, ברך עקום, שינה ממטבע, בדיעבד יצא את החובתו. אחת תחילה צריך לברך במטבע, שינה בדיעבד יצא. למה כאן בהלכות ברכות, בהלכות קריאת שמע, כותב הרמב״ם, שאם הוא שינה את המטבע, לא יצא ידי חובתו. לא יכול, אסור לשנות. רק שבדיעבד, אם שינה, אז שם כתב הרמב״ם, בדיעבד יצא ידי חובה. וכאן כותב שלא יצא ידי חובה. זה הקושיה שמקשה הרמ"ח. מרן הכסף משנה פה מביא את הרמ"ח, ונשאר בצריך עיון, כמו שהרמ"ח נשאר בצריך עיון. מעציר כתשורי מעט כאן נשאר. אבל בהלכות ברכות, שם מרן מיישב את הסתירה. אומר, אני תמה על תמיהתו. מה אתה תמע על הרמב״ם שהוא סותר את עצמו? יש חילוק עצום. כאן, בהלכות קריאת שמע, מה זה נקרא משנה ממטבע? לא שהוא שינה את נוסח הברכה ואמר דברים דומים, אלא ששינה במקום שצריך לפתוח בברוך, הוא לא פתח בברוך. או במקום שהיה צריך לחתום בברוך, הוא לא חתם בברוך. זה השינוי כאן. שינוי כזה, שהוא הפתיחה העיקרית של הברכה. הלא הברכה, כל ברכה שאין בשם ומלכות, אינה ברכה. אז עיקר הברכה זה ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם. זה עיקר הברכה. אם את זה הוא לא אמר במקום שצריך לומר, זה לא סתם משנה ממטבע בהתנסחות, אלא זה משנה את עיקר הברכה. ולכן לא יצא ידי חובה. כשהוא אמר בריך רחמנה מרי דהי פיתה, הוא אמר את המי הייתה נכון. רחמנה זה שם השם.
כן? אמר את זה, אז ברך את השם, הזכיר שמו מלכות. מראה די פיתה, זה גם כן מלכות, מראה בלשון מלכות, אדנות. אז הזכיר שם, הזכיר מלכות, אמר שיש כאן עניין הלחם גם כן, אז זה קרוב לכללים שיש בכל ברכה וברכה, ולכן בדיעבד יצא ידי חובה. אבל איפשהו השמיט את עיקר הברכה במקום שאמרו לפתוח בברוך, הוא לא פתח. למשל, יוצר אור ובורא חושך, במקום להגיד ברוך אתה השם אלוקים מלך העולם יוצר אור ובורא חושך, הוא היה חולם קצת. החזן התחיל ברוך אתה השם אלוקים מלך העולם יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל, הוא חלם. כשהחזן התחיל המאיר לארץ ולדרים עליה, השם הוא התעורר. אז הוא הולך עם החזן. המאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים ובתום החדש בכל דבר. אדוני, איפה אתה? התחלת הברכה חסרה לך, הפתיח שלה, ברוך אתה, השם אלוקים מלך העולם, זה נקרא לפתוח בברוך, אין לך את זה. לא יוצא ידי חובתו. או חלם בסוף הברכה, צריך להגיד, ברוך אתה, השם יוצר המאורות, או חלם. ועושה הורים גדולים, כי לעולם חסדו, פתאום איזה מחשבה, עסקים, עניינים, החזן התחיל אהבת עולם כבר. אהבת עולם, אהבתנו, השם אלוקינו. מה עם החתימה? הוא לא חתם. לא חתם, לא יוצא ידי חובה. זה טעות שהיא קריטית, נקרא. נקרא לה, טעות קריטית, זה טעות שמשנה את היסוד של הברכה בפתיחה שלה או בחתימה שלה, ולכן לא יצא לחובה. מה שאין כן אם הוא שינה את ההתנסחות שבתוך הברכה, נגיד, היה צריך להגיד, המאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים, במקום להגיד ולדרים עליה ברחמים, אמר ולגרים עליה ברחמים. טוב, זה עם הארץ. מה אתה ולגרים, אתה לא יודע להגיד ולד, יש הבדל בין דרים לגרים, אבל הוא לא השתבש קצת, השתבש לו קצת. בדיעבד, בדיעבד, יצא ידי חובה. תחילה צריך לתקן, תעשה נכון, תקרא נכון, אבל הוא לא קרא נכון, טוב, בדיעבד יצא ידי חובה. מה שאין כן, איפה ששינה, בפתיחה ובחתימה, זה טעות שהיא לא עוברת, וצריך לחזור ולתקן את הברכה עוד הפעם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. וחבק השיעה אומר, חזק הקדוש ברוך.